היום אנחנו ניכנס יותר לעומק לנושא שנקרא ניתוח שונות. אנחנו נגענו בו על קצה המזלג בשיעור הקודם, ובאופן עקרוני, הנושא של ניתוח שונות הוא בעצם איזושהי דרך לבדוק קשרים בין משתנה איכותי למשתנה כמותי. זה על פניו, זה גם כתוב בפתיח. כן, זה פרק שעוסק בבדיקת הבדלים בתוחלות של מספר אוכלוסיות. ולמעשה יש מספר דוגמאות שבאמצעותם אנחנו יכולים, ניתוח שונות יכול לשמש אותנו. למשל, האם יש הבדל ביעילות השירות של מספר הלקוחות שעה בין סניפים שונים לאחר בדיקה של מדגם עובדים מכל סניף? או האם יש הבדל בתפקוד עובד בתוכנה חדשה מספר שיטות הדרכה, כיתתי, למידה עצמאית, רפרנט מחלקתי, לאחר ניסוי השיטות למדגם עובדים? הרעיון המרכזי שעומד מתוך זה לצורך העניין, שיש לי, נניח, יש לי בדוגמה השלישית, יש לי מספר שיטות הדרכה, כיתתי, עצמאי ורפרנט. כלומר, שאני בעצם מלמד את העובדים החדשים באיזושהי תוכנה, והם בכל מיני בשלוש דרכים אפשריות, שלוש דרכים אפשריות. אוקיי? עכשיו, מן הסתם, אני רואה כמה זמן אפשר לוקח לו לתת איזשהו סוג של מענה. אני יודע מה, כמה פעמים, כמה לקוחות לצורך אני מצליח לקבל לשעה או מתמודד אחרי התהליך הזה. ויהיה לי מן הסתם מספר לקוחות לשעה, יהיה לי מן הסתם ממוצע כאן, ממוצע כאן וממוצע כאן. יש הוא ממוצע בכל אחת משיטות ההדרכה. עכשיו, מספר הלקוחות לשעה. עכשיו, זה יהיה, אלו יהיו נתונים שיגיעו לי ליד. הניתוח שונות נכנס לתמונה ממתי שבו, אחרי שיש לנו את הממוצעים של הקבוצות, אני רוצה לבוא ולבדוק האם השינוי, האם ההבדלים הממוצעים, הם הבדלים מהותיים. הם משקפים גם איזשהו סוג של פער מעבר לאקראיות. היו לי פה ממוצעים. זה דברים שגם עשינו גם בדוגמאות בעבר. ראינו ממוצעים, השווינו, ראינו פערים או חוסר פערים. ניתוח שונות בעצם יענה על השאלה, האם הפערים האלו שאני רואה בממוצעים, הם פערים שמציגים, מעידים על כך שהאוכלוסיות, זאת אומרת, כמות גדולה של אוכלוסיות תהיינה שונות זו מזו בתוך אותו, באותו פרמטר. כן, או סביבות רצון. תלוי. למה? למה את חושבת? למה שתהליך ההדרכה שנעשה בתוך כיתה יהיה טוב יותר מאשר תהליך ההדרכה? לא, אז אני אומרת שזה הסעיף שחסר. אם זה טוב יותר, לא המספר לקוחות. סביבות רצון המודרך. בסדר? סביבות רצון המודרך. ויש לי פה איזשהם תוצאות. פה התקבל, נניח, בין 1 ל-10, פה התקבל 7.5, באופן עצמאי התקבל 4.9, ועם רפרנט התקבל 7.3, אוקיי? יש לי ממוצעים, סביבות רצון המודרכים, פה 7.5, פה 4.9 ופה 7.3, אוקיי? עכשיו, מן הסתם, אני עושה את התהליך הזה לא על כל העובדים בארגון, אני עושה את זה על מדגם עובדים, אוקיי? נניח, יש לי 30 בכל קבוצה, 30, 30 ו-30 ככה. ואני רוצה אחר כך להכליל את זה, לעשות הכללה של זה לכל הארגון. עכשיו, זה שה-30 האלו אמרו 7.5, זה לא אומר שכל הארגון יהיה מבסוט מזה 7.5, ברמה 7.5 או ברמה 7.3. והמבחן הסטטיסטי ייכנס לתמונה, הוא יבדוק האם הפערים האלו באמת משקפים פערים גם באוכלוסיות, זאת אומרת, גם מעבר לאותם 30 מקרים. יכול להיות שיש פערים, דרך אגב, רק בין זה לזה, או בין זה לזה. ואולי בין אלו אין פער, ואז באמת לא משנה לי, ואני אבחר בסופו של דבר את השיטה שתהיה לי הכי זולה לעבוד. אם זה וזה אין ביניהם פער, אז אני אבחר בסופו של דבר את השיטה היותר יעילה, שיש לה עלות יותר קטנה מבחינתי. אבל מה שאני רוצה להגיד, שהניתוח שונות נכנס לתמונה בדיוק על התפר הזה שבין מסקנות תוצאות המדגם להכללה
לאוכלוסייה רחבה יותר. שם נכנס ניתוח שונות. לפני כן אין צורך, זה מיותר, לא רלוונטי לנו כל כך. אוקיי? אז כך. אין, זה עוד כל מיני שמות, בדיקת הבדלים בתוחלות, בעצם בדיקת קשר השפעה שמשתנה איכותי על כמותי. המשתנה הבלתי תלוי איכותי עם שתי קטגוריות, המשתנה התלוי כמותי. עכשיו, הוא נקרא ככה ניתוח שונות, הוא לא נקרא סתם, כי בעצם הוא מבוסס על איזשהו משחק או פירוק של שונות, אנחנו תכף נראה, אני מקווה שאתם לא תתפרקו, כאילו בעקבות הפירוק שאנחנו נלמד. ככה, לכל תהליך שהוא, מכיוון שזה עובד על התפר שבין מסקנות המדגם לאוכלוסייה, אז יש לנו השערות. השערות של ניתוח שונות, השערת האפס. אני ארים את המסך כדי שאני אכתוב. השערת האפס בעצם טוענת שאין הבדלים בתוחלות. בעצם כל שיטות ההוראה לצורך העניין, מה? נותנות את אותה רמה של סביעות רצון. השערת האפס אומרת שאין הבדלים בתוחלות. הדוגמה פה עם שיטות ההוראה, שכל שיטות ההוראה נותנות את אותה רמה של סביעות רצון למודרך. כל תהליכי הדרכה נותנים בממוצע את אותו רמה. ו-H1 אומרת אחרת, זאת אומרת שיש איזשהו סוג של הבדל. עכשיו, בכדי שאפשר יהיה לבצע את המבחן, ישנם מספר תנאים שצריכים להתקיים, וזה שמן הסתם יהיה מדגם מקרי, שתהיה, שהקבוצות שלנו תהיינה קבוצות, נניח, שאינן תלויות זו בזו, זה גם קשור לאקראיות של דגימה, דרוש שתהיה התפלגות נורמלית, יש תנאי נוסף שנקרא שוויון שונויות, שאולי נשאיר אותו כרגע, אני אתעכב עליו אחר כך, או דבר עליו אחר כך. ובאופן עקרוני, התנאי החמישי הוא שבעצם אני יכול להכליל את המסקנות שלי אך ורק על מי שישתתף במחקר ולא על קטגוריות או נושאים אחרים. עכשיו, רוצה להראות בעצם איך התהליך מתבצע, למשל עם קבוצה מאוד קטנה של נתונים. עכשיו אני מראה לכם את זה מתוך הטעם, קודם כל אני לא אבקש מכם מראש לעשות את החישובים המורכבים, חלק החישובים המורכבים שנמצאים כאן, אני לא אבקש מכם לעשות, אבל אחר כך לגבי סיכומים ותוצאות אני כן אבקש שאתם תדעו משהו. אוקיי, אבל אני נכנס כן דרך החלק של החישוב. למשל, נניח ואני רוצה לבדוק קשר בין ותק הפקיד למספר הלקוחות שהוא עובד עליהם ביום. Okay. יש לי שלוש רמות של ותק, מתחיל בינוני וגבוה, וכל פקיד, פקיד אחד, פקיד שתיים, פקיד שלוש. פה שלוש תפקידים, אחד עשה 60 לקוחות ביום, אחד 60, אחד 70, פה אחד 60, 70, 80, ואחד 80, 80, 70. אין לו תוצאות. יש 9 אנשים במחקר שלי, שלוש רמות של ותק, ואני רוצה לדעת האם יש קשר בין ותק הפקיד למספר הלקוחות ביום. כשאתם מסתכלים ככה על הנתונים, מה לפי דעתכם, יש קשר או אין קשר? יש קשר בין ותק הפקיד למספר הלקוחות ביום? אם כן, תגידו להם מה שאתם רואים בנתונים. מה, איפה אתם, איזה קשר, מה אתם רואים? שמה? שהממוצע של אלו של המתחילים נמוך יותר, של הבינוניים קצת יותר גבוה, ושל הגבוהים יותר, של ותק הרב יותר גבוה, נכון? על פניו. זה לא מדויק, כי גם פה יש שונות, הרי נכון, בתוך הקבוצות. זה לא שכל הקבוצה של המתחילים היא אחידה, ולא כל הבינוניים אחידה וכן הלאה. אבל אנחנו כן יכולים לראות שיש פה איזשהו סוג של קשר, נכון? במדגם. זה מה שעשינו גם קודם, וזה אין שום דבר חדש. אני רואה שיש איזשהו קשר, יש איזשהו קשר, בין רמת הוותק
לממוצע של מספר לקוחות ביום. ככל שהוותק עולה, כך הפקידים בממוצע רואים יותר לקוחות ביום. נכון? צורה מאוד פשוטה, עוד אין פה שום תחקו. עכשיו, השאלה שנשאלת, שאני רוצה לשאול, האם ההבדל הזה הוא הבדל מקרי? יכול להיות שפשוט בחרתי סתם אקראית שלושה פקידים שלא ממש משקפים את כל האוכלוסייה שלהם. נכון? הם אמורים לייצג לי 300 ברמת ותק מתחילים, 300 או 3,000 בינוני, 300 בוותק גבוה. אולי הפער הזה הוא מקרי? נכון? יכול להיות? תיאורטית, כיוון שזו קבוצה קטנה שתשעה נבדקים? נכון? יפה. בשביל להכריע בסוגיה הזאת, בעצם נכנס הנושא של ניתוח שונות. כי על פניו בממצאים פה זה פשוט שקוף. אבל בשביל להכריע אם הפער הזה שאני רואה כאן הוא פער מקרי, כתוצאה מהבדלים בין אישיים כאלו ואחרים, אוקיי? או שמה הפער הזה באמת מייצג הבדלים בין אוכלוסיות. זאת אומרת שגם ברמת אלפי או מאות הפקידים, אני אמצא הבדל בתוחלת. אוקיי? זה מה שניתוח שונות עושה, הוא רוצה להכריע בסוגיה הזאת. עכשיו, באופן עקרוני, כשיש לי נניח רק שתי קבוצות, נניח אם אני מכסה על זה, יש לי שתי קבוצות, ואני רוצה לבדוק האם יש הבדל בין מתחיל לבינוני, אני מסתכל בממוצע, אם אני רואה שיש פה פער בין 70-63, נכון? כן. עכשיו, כשיש יותר משתי קבוצות, כשיש יותר משתי קבוצות, איך? פה, שלוש קבוצות של ותק. שיש יותר משתי קבוצות, אז כדי לבחון את ההשפעה של המשתנה הבלתי תלוי של הוותק, אנחנו מחשבים שונות בין ממוצעים. יש לי שלושה ממוצעים פה, נכון? זה כמו שלושה נבדקים, אני מחשב שונות בין ממוצעים. אני אחזור על הדברים. אני רוצה להכריע בשאלה האם הפערים האלו הם פערים מקריים או שמא הם משקפים הבדלים בתוחלות, אוקיי? עכשיו אני הולך לאיזשהו סוג של תהליך. עכשיו איך אני אשווה בין הדברים? איך אני אדע אם זה מקרי או לא מקרי? אוקיי? אז בשלב ראשון, התחשיב בונה בעצם שונות של בין ממוצעים. כלומר, הוא לוקח איזשהו סוג של גודל השפעה של הבלתי תלוי. איך הוא עושה את זה? באמצעות שונות בין ממוצעים. כי יש לי שלושה ממוצעים. אני צריך לעשות איתם משהו מסוים. אני לא סתם מתייחס רק לפערים הנומינליים שלהם, אני מחשב שונות בין ממוצעים, וזה בעצם מהווה לי אומדן לגודל ההשפעה של הבלתי תלוי. הניתוח של השונות מהווה את האומדן? לא, זה ניתוח שונות, זה כללי. עכשיו זה חלק מהתהליך. עכשיו אנחנו ניתוח שונות הוא בכללי. עכשיו אנחנו בתוך כדי התהליך, אני אראה כמה תחשיבים שכולם בסופו של דבר נקראים ניתוח שונות. הכל יחד נקרא, זה כותרת אחת כללית. עכשיו, איך אני מחשב שונות של קבוצה? אתם רואים 63.3 פחות 70 בריבוע, ו-70 פחות 70 בריבוע. אני מחשב שונות בין ממוצעים. ואני מכפיל באופן עקרוני כל אחד מהפרשים הזה במספר הנבדקים שיש בקבוצה. אני חוזר, אתם לא תצטרכו לחשב את זה, אלא רק ברמת העיקרון להבין את הרעיון, לא מעבר לכך, בסדר? ואז, מן הסתם, אני גם מחלק את זה בדרגות החופש, במספר, זה כמו ה-N שלי, מספר הקבוצות פחות אחד, מספר הקבוצות פחות אחד. C זה מספר הקבוצות. נכון, C זה מספר הקבוצות. זה שלוש קבוצות. נכון. עושה את זה ככה, סליחה. C זה מספר הקבוצות. תכף. שנייה. איזה C אבל?
C זה מייצג את מספר הקבוצות. כמו שאנחנו מחשבים שונות רגילה שלוקחים את כמות הנבדקים פחות אחד, שהראיתי ששונות רגילה אני עושה N פחות, אם N פחות אחד, אז גם פה מספר הקבוצות פחות אחד. בואו נשאיר את זה ברמה הזאת, היא לא מעבר לכך. לא, חמש קבוצות זה חמש קבוצות בלתי תלויות. אם היית בודק, למשל חמישה אגפים, חמש מחלקות בעבודה שלך, אז זה חמש קבוצות. או היית עושה, זה לא תענה לכל אחד רצף של אחד, זה כבר המדד התלוי, זה המשתנה התלוי, מה שאמרת, שהוא כאילו צריך לדווח בין אחד לחמש. זה כמו, כן, רמת הוותק. בסדר, הוא צריך להגיד איזה רמת ותק הוא, אבל יש לך אנשים שהם בוותק, הם מתחילים בעבודה, יש אנשים שהם בוותק בינוני בעבודה, יש אנשים שהם בוותק גבוה בעבודה. שלוש קבוצות. שלוש רמות של ותק. יכול להיות סוכן עניין שלוש רמות, גם שלוש, אני יודע מה, שלוש מצבים, סוגים של מצב משפחתי. רווק, נשוי, או אני יודע מה, גרוש, או חד הורי, או כל מיני וריאציות כאלו. יש לך כמה קבוצות, כמה סוגים של קבוצות של אנשים. בסדר? עכשיו, הביטוי הזה נקרא השונות בין הקבוצות. כי מן הסתם זה שונות שמבוססת על הבדלים בין הקבוצות. SSB תעזבו שלי, אחר כך אני אסביר אותם, את המשמעות שלהם. כרגע אני פחות רוצה להיכנס לזה. בסוף התהליך אני אגיד מה הם אומרים בעצם. MSB זה השונות בין הקבוצות. אוקיי? עכשיו, כמו שאני יכול לחשב שונות, הרי חישבתי שונות על סמך קבוצה הזאת, נכון? על סמך הסך הכלים, על סמך הממוצעים, נכון? כמו שאני יכול לחשב שונות בין קבוצות, אני גם כחלק מהחישוב של ניתוח שונות, מחשבים גם שונות בתוך הקבוצות. מחושבת גם, אתם לא מחשבים, מחושבת גם שונות בתוך הקבוצות. אוקיי? זה מופיע בשורות הבאות. MSW נקרא השונות בתוך הקבוצות. מבחינת תהליך החישוב, הוא תהליך חישוב רגיל של שונות, כל נתון פחות ממוצע הקבוצה, בריבוע וכן הלאה, וזה עושה, הולך לאורך כל הקבוצות. מי שרוצה יכול להסתכל שנייה ולראות שבעצם זה כל נתון של כל הקבוצה, אני גם חילקתי את זה לפי שורות. רגע, אמרתי, זה חלק מתהליך, אני נכנס עכשיו לתהליך הניתוח השונות, מה הוא עושה? אחד, הוא בדק את השונות, עשינו חישוב של שונות בין הקבוצות. שתיים, נעשה חישוב של השונות בתוך הקבוצות. זה חלק מהתהליך, אנחנו עכשיו עושים, כאילו עוברים על התהליך עצמו. על כל התהליך. החלק השני, הוא חישוב של השונות בתוך הקבוצות. שהוא בנוי, תסתכלו כמו, תראו נסתכל על הנתונים למעלה, בעצם יש בקבוצה הראשונה שלושה נבדקים, והממוצע שלהם 63, אז כל אחד פחות הממוצע של הקבוצה שלו בריבוע. בקבוצה השנייה גם כן, כל אחד פחות הממוצע של הקבוצה שלו בריבוע, וגם הקבוצה השלישית. מסכמים ומחלקים, הפעם לא מחלקים ב-N פחות 1, אלא מחלקים במה? N זה מספר הנבדקים פחות מספר הקבוצות. מספר הנבדקים הכולל. כרגע, טוב, אני אלך לכאן, כי זה בעצם החלק שיותר רלוונט. מספר הנבדקים הכולל, מחקתי, סליחה. מספר הנבדקים הכולל, פה, ה-N. לא יודעים, כרגע הוא מבחינתכם נעלם. איזשהו סוג של נתון שתמיר לא הסביר אותו. N, N, נכון, N. זה מספר הנבדקים הכולל, C זה מספר הקבוצות. פתק מתחיל לבני גבוה. את
תקריאו לי בבקשה את המספרים בטבלה, אני רוצה שהטבלה תהיה מולי. כמה מספרים, מה המספרים פה בטבלה? 60, 70. בממוצע 63.3, זה ה-X גג. ממוצע 70. וגבוה 80, 70, ממוצע 76.7. אוקיי? כן, 76.67. אוקיי, זה 7, זה קרוב. גם פה הגלתי, בסדר. אוקיי? עכשיו, כך. אני עשיתי ככה שני חישובים. בינתיים, באופן כללי, אני אומר אותם, אני לא מבקש לחשב, רק להבין את הרעיון. חישבתי שתי שונויות. חישבתי על סמך זה, חישבתי שונות בין קבוצות, נכון? סמך הפערים בין הממוצעים, חישבתי MSB, שונות בין קבוצות. נכון? ועשיתי עוד חישוב, שהוא בנוי על סמך הפערים האלו. כרגע אנחנו, אתה מחפש משמעות על משהו שהוא חלק מסוים מדרך, נגמור את הכל ואז אני אגיד משהו על היבט של משמעות. כרגע זה מוקדם לי, זה לא... Okay. חישבתי, הירוק הוא בעצם מה? הוא בנוי על סמך הפערים האלו בתוך הקבוצות, וקראתי לו שונות בתוך הקבוצות. MSW. עכשיו, מי מבין השניים מייצג את ההשפעה של הוותק? האם בתוך או הבן? נכון. חוזר, מי מייצג את ההשפעה של הוותק? זה בין הקבוצות. מה מייצג בעצם השונות בתוך הקבוצות? אוקיי, אני חוזר, מי יכול לייצג את ההשפעה של הוותק? אמרנו השונות בין הקבוצות, כי בנו על סמך הממוצעים, לראות הבדלים בוותק, אני רואה את זה דרך ההבדלים בממוצעים, נכון? שאלתי, מה לפי דעתכם יכול לייצג השונות בתוך הקבוצות? ממה הבנו, למה שיש פה הבדלים? איך? לא, יש לנו זה, אותם, פקיד 1, 2, 3. איך? תכונות אישיות, מכיוון שכל האלו שפה, שלושה, הם כולם באותה רמת ותק, נכון? כולם, אלו שלושת אלו שפה, הם כולם באותה רמת ותק. זאת אומרת, ישנם גורמים אחרים שמשפיעים על תפקודו של הפקיד, לא רק הוותק, נכון? אז זה בעצם נקרא לזה גורמים אחרים שהם לא הוותק, הבדלים בין אישיים שלא שייכים לוותק. אוקיי? בתוך ה-MSW יש הבדלים מקריים, הבדלים בין אישיים, שמן הסתם לא שייכים לבלתי תלוי, לא שייכים לוותק. אוקיי? עכשיו. ככה, אני בונה חישוב שהוא היחס בין השניים. למה אני עושה את זה? אני אסביר משהו ברקע של הסטטיסטיקה ואחר כך יתחבר. למעשה, הסטטיסטיקה יודעת לעבוד עם יחסים של שונויות. ככה. זה כמו, אין לזה כרגע איזשהו סיבה, מבחינה מתמטית יחסית זה נוח לה לסטטיסטיקה לעבוד עם יחסים בין שונויות. אוקיי? אז אני מכניס את שני הביטויים האלו, את אחד חלקי השני. עכשיו, אם יש השפעה מהותית לוותק, מה צריך לקרות? שמי יהיה גדול ממי? המונה יהיה גדול מהמכנה, נכון? אם יש השפעה משמעותית לוותק, נכון? אז המונה צריך להיות גדול מהמכנה. כלומר, שמתי את זה פה על הלוח. אם יש השפעה מהותית לוותק, כלומר, פערי הממוצעים מאוד מאוד גדולים, אז המונה יהיה גדול מהמכנה. ואני אגיד את זה גם בעוד צורה שהיא. תראו. אני מזכיר משהו מהעבר. אמרתי קודם שאני רוצה להבחין האם הפערים הם מקריים או מעידים על שוני משמעותי. עכשיו, מה שאני עושה, MSW מייצג לי פערים מקריים במשתנה.
MSB הוא מייצג פערים שקשורים לוותק. עכשיו. כן, כן. ב-MSB מייצג פערים שקשורים להשפעת הוותק. אז ככה שאם השפעת הוותק היא מהותית, היא מעבר למקריות, אז מה צריך לקרות? ש-MSB יהיה גדול משמעותית מ-MSW. נכון. F זה היחס. היחס, הוא נקרא F. רגע, ומה זה אמרו שה-MSW? MSW זו שונות בתוך הקבוצות. הוא נבנה על סמך הבדלים מקריים בין הנבדקים, שמן הסתם לא קשורים לוותק. להפך, לא משפיעים. אני לא בודק מה משפיע על מה. אני אומר כזה דבר. אני אומר ככה. אם שתי השונויות הללו דומות, אז משמע שהפערים שראיתי פה מהוותק הם לא משמעותיים. הם כמו פערים אקראיים אחרים במשתנה. אם שתי השונויות הללו דומות, פחות או יותר, כן, עד כמה זה דומה. אם זה דומה, אז זאת אומרת שהוותק לא יוצר לי פה איזשהו סוג של שוני שהוא מעבר למקריות. אבל אם אמצא שהשונות בין הקבוצות, או שהיחס הזה גדול משמעותית, מה זה גדול? מן הסתם יותר גדול מאחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, מאה, כן? זה הרי יחס. אם ככל שהיחס הזה יהיה יותר גדול מאחד באופן מהותי, זה מה זה יגיד לי? ש... נכון שהפערים כתוצאה מהוותק גם באים מאוכלוסיות, זאת אומרת, מייצגים הבדלים בתוחלות. שהפערים שאני רואה במדגם בוותק יכולים, או משקפים לי, שיש הבדלים בתוחלות, שהם באים מאוכלוסיות שונות. מה? הרי זה כמו מדגם של אוכלוסיות יותר גדולות. אז אם הפערים פה יהיו פערים חזקים, מעבר לאלו שבתוך הקבוצות, זאת אומרת שבכללי, בהכללה, גם האוכלוסיות ששלושת אלו הגיעו מתוכם, שונות זו מזו. כלומר, הם באו מקבוצות שונות מהותית, לא רק כתוצאה, לא רק משוני אקראי. חלק מהתנאים כתבתי קודם בתחילת השיעור, שהמדגימה היא מקרית, שההתפלגות של המשתנים הם נורמלית. אוקיי. אז ככה. באופן עקרוני, במאמר מוזר, אתם לא, זה שוב אמרתי, זה לא חלק מהחומר, אבל ההתפלגות, השם הזה F, הוא בעצם בנוי על איזושהי התפלגות. אמרתי, הסטטיסטיקה אוהבת, לא יודעת לעבוד עם יחס של שונויות. ההתפלגות הזאת נראית מן הסתם באיזושהי צורה כזאת, וככל שהיחס הזה, תיאורטית, יותר גדול מאחד, התוצאה שלנו הולכת ושואפת לקסה. כי זה כאילו מתחיל מאפס. היחס הרי יכול להיות מה? הכי קטן, כמה הוא יכול להיות? יחס בין שני דברים, כמה יכול להיות הכי קטן? אם כולם חיוביים, אפס. מ-0 ועד אין סוף. אז ככל שהיחס הזה, שאתם כתבתם, אמרתם, אם היחס הוא בודק בעצם את ההשפעה, או את ההבדלים, ככל שהיחס הזה יותר גדול, אז התוצאה שלנו תהיה יותר בקצה. תהיה יותר קיצונית. תוצאת המדגם תהיה יותר קיצונית. הנקודת F, ממנה אנחנו בעצם נקבל איזשהו ערך P. פי, דיברתי בשיעור קודם, זה הערך של תוצאת המדגם, איפה היא נמצאת יחסית להתפלגות. עכשיו, אם הערך פי שלנו יהיה קטן מאיזושהי אלפא שנבחר, נחליט H1, ואם הוא לא יהיה קטן, נחליט H0. על פי אותה חוקיות, חזרנו לחוקיות של המבחנים הסטטיסטיים. אם נניח, תוצאת F יוצאת מן הערך פי. אם אנחנו בוחרים
אלפא כזאת, אז תוצאת המדגם נמצאת באזור הקיצוני, פי קטן מאלפא, מחליטים שיש הבדלים בתוחלות. אלפא היא שרירותית שלנו, 5%, שרירותית, 5%, אמרתי בשיעור קודם, שרירותית, ניקח 5%, אלא אם אני אגיד מספר אחר. אם היה מצב שעושים איזשהו חישוב, כן? ומקבלים F כאן, שזה בעצם ה-P שלו, אבל האלפא שלי עומדת פה, אז המסקנה שלי הייתה קבלת H0. אוקיי? זה משהו שדיברתי עליו בשיעור קודם. בסופו של דבר זה מתבטא בצורה מאוד טכנית דרך השוואה פה, כי זה בעצם ערך ה-P. לא, מה זה ברמה הזאת? תכף, על הרמה שמה שאתם צריכים לדעת, תכף נגיע. אבל קודם כל, כדי שאני מבהיר משהו ברמת העיקרון של החישוב. דיברנו על ניתוח שונות בכללי, עוד לא סיימתי את הדרך, אני כמעט בסוף הדרך. אחד, אני מחשב באופן עקרוני שונות בין קבוצות. שתיים, חישבתי שונות בתוך קבוצות. שלוש, עשיתי יחס ביניהם. ואתם כתבתם את זה, ככל שהיחס גדול יותר מאחד, המשמעות היא שיש השפעה של הבלתי תלוי. כתבתם את זה, לא צריכים לטוב, אני רק חוזר על אבני הדרך שעליהם עבר. לא צריכים לחשב, אתם צריכים רק אחר כך לחלץ משהו מתוך הטבלה, זה הכל, מתוך ה... לא, אתם לא צריכים לחשב, אמרתי לכם, לא צריכים לחשב, אוקיי? ובסוף הדרך, מבחינתכם, כל מה שאתם צריכים לעשות, זה להסתכל כאן על סיג שהוא בעצם מייצג את ערך הפי. סיג, מה שכתוב עליו סיג, הוא ערך פי. סיג, זה ערך פי. זה? ערך פי. עכשיו, על פי זה, אני אצפה קודם כל בצורה הראשונית שתוכלו לקבל מסקנה. ערך פי כמה יצא? 1.71. אז ככה, שאלתי האם יש השפעה לוותק על עבודת הפקיד, על תפקוד מספר לקוחות בשעה. אז מה המסקנה? יש השפעה או אין השפעה? באלפא של 0.05? יש השפעה? רגע, אם ה-F גדול מ-P, לא אם F גדול מ-P. נכון. לא, 0.5. 0.05. נחזור. אני עכשיו אעשה סיכום שמבחינתי מה מסקנות המחקר המסוים הקטן עם השפעת הוותק על מספר לקוחות של פקיד, אוקיי? אז ככה. השפעת ותק על מספר לקוחות של פקיד. אז ככה, קודם כל שלב ראשון ההשערות. ההשערות שלי אמרו H0 אמרה שאין השפעה על הוותק, ו-H1 אמרה שיש השפעה. השערות. H0 אומרת, אין השפעה לוותק על מספר לקוחות. התוחלות, כלומר, הממוצעים שווים, תוחלות שוות, ו-H1 אמרה, אחרת, כלומר שיש השפעה. אני רק רושם, תפשו לרשום את זה גם במילים, אבל זה האבן הראשונה. הדבר ראשון זה השערות. אחר כך, נעשה איזשהו חישוב, כזה או אחר שעליו דיסקסנו, שקיבלנו ממנו, הקריטריון שלנו, סליחה, אלפא 0.05. זה הקריטריון. הקריטריון שלנו אלפא 0.05. מה הערך פי שהתקבל מהחישוב? 0.171. אז מה המסקנה? להזכירכם, אמרנו אז, דוחים. זה היה כלל החלטה, קראתי לזה. כלל החלטה. דוחים H0 עם פי קטן מאלפא. אנחנו קיבלנו 1.71 גדול מ-0.05, ולכן
לא נדחה H0. לבריאות. כן. נכון. המחשב הגיע. אני לא הגעתי לבד, עצמאית. לא הייתי מסוגל להגיע לזה. לא הייתי מסוגל להגיע לזה עצמאית. גם אתם לא צריכים להגיע לזה עצמאית. לא, לא, בסדר, ברור. אני יכול להגיד לך איך הוא מגיע, זה עושה אינטגרל של התפלגות F, אבל זה לא מעניין אותך בכלל. כן. איך? כל התוכלות שוות. אחרת. גדול, לא נקבל. כל התוכלות שוות, אין השפעה לוותק על מספר לקוחות. אוקיי. רגע, בסדר, עכשיו אז בואו, מהכתב שלי הוא מת, השערת האפס אומרת, כל התוכלות שוות, זאת אומרת, אין השפעה לוותק על מספר לקוחות. H1 אומרת אחרת, במילים אחרות, יש השפעה לוותק על מספר לקוחות, אוקיי? עכשיו, הקריטריון שלי 5%, אלפא של 5%, ערך פי שהתקבל מהחישוב הוא 0.171, אני אדחה עם פי קטן מאלפא, בכיוון שהוא לא קטן מאלפא, המסקנה שלי שאני לא דוחה את השערת האפס. רגע. כלומר, כסיכום של הדוגמה הקטנטונת הזאת, ברמת מובהקות של 5%, אין השפעה של ותק על מספר לקוחות של, שפקיד עושה ביום. אוקיי? זאת המסקנה של בדיקת ההשערות. למעשה, כל סיפור החישוב שחישבתי לכם קודם, בכלל לא רלוונטי פה, כי זה הערך היחידי שהוא מבחינתכם השורה התחתונה. תכף אני אגיד איפה הוא רלוונטי, אל תדאגו, לא סתם הכנסתי אותו. נכון, כי פי לא קטן מאלפא, אינו קטן מאלפא. המסקנה היא, אבל אמרת שהמסקנה אין השפעה. נכון. לא, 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 עוד פעם, אוקיי. כלומר אנחנו מבלבלים מזה. קודם כל, ברגע שהמדגם שלנו תקין, אני יכול להכליל את המסקנה. עכשיו, מה המסקנה? המסקנה היא שאין הבדלים בתוכלות, כלומר, אותם פערים שראינו פה, אני לא יכול להשליך שהם קיימים באוכלוסייה, זה מה שאתה לא יכול להכליל, אוקיי? אני עושה הכללה מנתוני המדגם לאוכלוסייה, אבל הפערים שראיתי כאן, את זה גם כתבתי לכם אחת השערות לדעתי משיעורי בית, הפערים שראיתי כאן בעצם אני צריך לסכם שהם פערים אקראיים. הם לא משקפים השפעה מהותית של הוותק. זה נחשב, נכנס תחת הכותרת, תחת האזור של פערים אקראיים. אתה מבין את ההבדל? זאת אומרת, אם היינו דוחים את השערת האפס, הייתי מסיק שהפערים האלו משקפים השפעה מהותית של הוותק, שבאוכלוסיות באופן כללי אני אראה את השוני הזה. כרגע, מכיוון שלא דחיתי, אני מסכם, שאומנם יש פערים במדגם, אבל הם מבחינתי שייכים לאקראיות בלבד. הם לא מייצגים שוני ברמת האוכלוסייה. בסדר? כלומר, אני מכליל תמיד, אם המדגם טוב, אני יכול להכליל ממנו לאוכלוסייה, רק השאלה מה המסקנה שאני אגיד. זה ההבדל. כן, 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 אחר כך מתחילים התירוצים, פה מתחילים התירוצים, נכון, זה הנקודה שבה, שאם היית צריך להוכיח שיש הבדלים ולא הוכחת, עכשיו תתחיל עם תירוצים, תגיד המדגם לא מייצג, זה לא ככה, מתודולוגיה, לא עבד התהליך, נהיו בעיות, וכן הלאה, כדי בעצם, כן, לתת הסבר למה בעצם לא מצאת ההבדלים שהיו אמורים להיות מלכתחיל. כן. כלומר, אני חוזר עוד פעם, הנקודה היא, וזה לא נקודה פשוטה, ברור לי, באמת זאת, אני יודע שזאת לא נקודה פשוטה, להבין שמה שהמשחק פה, מה התרגיל פה עושה, זה בעצם לדעת מתוך קבוצה קטנה, מה המסקנה שלי על הכלל. האם השוני שראיתי בקבוצה, אני יכול לבוא להגיד, הוא גם שוני שקיים בכל האוכלוסייה.
או שמה, אם ראיתי שוני בקבוצה, הוא סתם, הוא שוני מקרי, הוא לא מעיד איזשהו הבדל מעבר לקבוצה הספציפית. אבל ההבדלים שקיבלנו כאן הם מבדלים. יפה. הם, קודם כל הם מבדלים קיימים, כי עובדה, זה מספרית, הם קיימים. אבל הם לא משקפים שהאוכלוסיות שונות זו מזו. זאת אומרת, אם אני אשאל את השאלה, האם אלפי הפקידים שיש לי ברמות ותק שונות, האם בסך הכל הם עושים בממוצע מספר לקוחות שונה? התשובה היא לא. הקשבת לי? מה שאני אומר, אני חוזר. אלו שלושה שמייצגים 3,000 בכל אחת מהקבוצות. האם אותם 3,000 בכל אחת מרמות הוותק, האם הם עושים בממוצע משהו שונה? התשובה שלך צריכה להגיד לא. אוקיי? כן. קשר למי? זה כמו, הראיתי פה על הגרף, ערך F. כי F לא נותן לך את התשובה, כי ה-F זה ערך על הציר, ואת מתורגם לאחוז, להסתברות, לשטח. אז ה-P הוא ה-P, כן, בדיוק הוא אחוז. ה-P, מה זה P? זה probability, זה הסתברות, אחוזים, זה אותו דבר. זה התרגום של ה-F. ה-2.4 פה, נכון, זה הערך על הציר. מתחיל מ-0 עד אינסוף. זה ה-F לאחוזים? כן, כן. ה-F הוא גם אחוזים וגם... לא, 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 ה-F הוא לא אחוזים. ה-P הוא אחוזים. אבל מכיוון שיש פה איזשהו סוג של התפלגות כלשהי, יש ערכים על הציר שרצים מ-0 עד אינסוף, וכל ערך על הציר יש לו ביטוי באחוז, ביטוי בשטח. אז ה-P הוא הביטוי בשטח לאותו ערך F. כלומר, השטח ממנו לקצה, במקרה הזה, זה 17% מה-2.4 לקצה, במקרה המסוים הזה. ומכיוון שאני מחליט H1 רק אם התוצאה שלי ב-5% הקיצוניים, אז לא החלטתי פה H1, אלא החלטתי H0. אבל בעצם, מתוך כל החישוב, אנחנו נצטרכים לדעת שאם ה... חלק, מה שצריכו לדעת, תכף. לא סתם עשיתי את כל החישוב, כי משהו מתוכו אני כן רוצה להראות לכם, בסדר? כן, אני כן מצפה שאתם תדעו, או שתדעו לדעת, להסביר את המשמעות שלו. אז ככה. יש לי שאלות, לפני שאני אכנס כאילו לנישות נוספות בתוך התחום הזה, יש לי שאלות האם כרגע מבחינת תהליך קבלת המסקנה, יש איזושהי שאלה. כלומר, מהן ההשערות בעצם? איך שולפים את המסקנה, מה משמעות המסקנה, אם דוחים או לא דוחים את H0, שאם כאן יש שאלה, אם כן, אני אעצור, אני אחכה, אם לא, אני אכנס לעוד משהו. ככה. נתחיל. עכשיו שאלתם אותי, מה זה ה-SS'ים האלו? למה זה שייך? אז ככה. אני אלך ואסביר משהו, כי מבחינתי הוא כן רלוונטי, ולכן חלק ממנו אני חשפתי. ככה. כשאנחנו, אני הולך צעד אחד אחרונית בשביל להגיע לכאן. כשאנחנו מחשבים, למדתם לחשב אי פעם שונות. נוסחה של שונות לוקחת בעצם כל x פחות הממוצע חלקי n מינוס 1. כך עושה נוסחה של שונות. כל נתון פחות הממוצע בריבוע מסכמת ומחלקת ב-n מינוס 1. כך עושה נוסחה של שונות. למעשה, החלק הזה זה סכום של סטיות בריבוע, נכון? סכום של סטיות בריבוע. זה המונה, אוקיי? עכשיו, המינוח הזה, SS, מייצג sum of squares, סכום ריבועים, והוא חלק מתחשיב של שונות. אוקיי? עוד לא הגעתי למה שאני רוצה להגיד לכם, קודם כל מבחינת ההסבר, מה זה SS? זה בעצם חלק מתחשיב של שונות. SSB הוא בעצם הסכום, תחשיב שחישבנו
בנושא של בין הקבוצות, זה כאילו between. SSW זה סכום ריבועי הסטיות, אבל בתוך הקבוצות. כתוב ליד כל אחד מה, מה הפירוש שלו. מה? נכון, בין ובתוך. אחד הוא סכום ריבועי סטיות בין, אחד סכום ריבועי סטיות בתוך. עכשיו, מופיע פה ביטוי נוסף שנקרא SST, הוא לא היה קודם, למרות שגם ככה זה נראה לכם בלגן, אז לא שמתם לך שהוא לא היה, כמו עם הסיפור עם הגורילה, אבל זה לא, הוא לא היה קודם גם קודם. SST, סכום ריבועי הסטיות הכללי. מה זה הדבר הזה? מה זה החיה הזאת ולמה זה שייך? אז ככה. אני אגיד קודם כל מה החיה הזאת, אחר כך נגיד למה זה רלוונטי לנו. תראו. אנחנו חישבנו הרי שתי שונות, ואני בכוונה השארתי את זה כאן, שונות בתוך קבוצות ושונות בין קבוצות, נכון? אם אתם תלכו דף אחד אחרון, תסתכלו שיש פה ממוצע כללי לכל התשעה, נכון? יש ממוצע כללי לכל התשעה, הוא 70. רשום שם בדף, לדעתי, בממוצע הכללי של כל התשעה, 70. ממוצע משוקלל, זה נקרא. אני ארשום את זה בבקשה פה. X שתי גגות הוא 70. ממוצע הכללי הוא 70. שתי גגות כי הוא משוקלל. להגנת יתר. כן. עכשיו ככה. למעשה, אני יכול, רק בשביל להבהיר לכם משהו מסוים, אתם לא צריכו לעשות את זה, אבל צריכו לראות משהו ברמת הכלל. אני יכול לקחת את כל התשעה האלו כקבוצה ולחשב להם שונות. לקחת כל אחד מאלו ולהפחית אותו מה-70, נכון? יכול לחשב את המרחק שלהם בריבוע וכו'. אוקיי? כל אחד מאלו אני יכול לבנות את המרחק שלו מסביב ל-70. לחשב כאילו זאת הייתה קבוצה אחת, כאילו זאת הייתה קבוצה אחת שהאמצע של ה-70 ואני מחשב לה שונות. שונות כללית זה נקרא, שונות כללית של כל הקבוצה. עכשיו, למעשה, החלק מסוים מהשונות בתוך ועוד השונות בין, שווה לשונות הכללית. וזה מה שכתוב כאן. הרי את זה חישבנו קודם, זה הייתה השונות בין הקבוצות. למעשה, השונות הכללית של אותה קבוצת נבדקים היא בעצם מורכבת משניים, מההבדלים בין הקבוצות וההבדלים בתוך הקבוצות. אבל בתוך הקבוצות זה לא יהיה על כל הנבדקים, זה יהיה על חלק? לא, על כולם. מה זה במקום לעשות את הנוסחה הזאת? אם אני מחשב ה-SSV ו-SSW ומחבר ביניהם, אני אקבל אותו הדבר כמו עם הנוסחה של השונות? כן, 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 בדיוק. למעשה, הפערים בתוך הקבוצות ועוד הפערים בין הקבוצות יחד מתחברים לסך הכל פערים שיש בין כל נתון לממוצע הכללי. רגע, עכשיו זה מפה שאלה, כי זה בדיוק השלב הבא. אחרי שהבנו לאן זה שייך, למעשה, בכדי לדעת, בכדי לקבל, זה מופיע אחר כך לדעתי בהמשך הדף, כן, בכדי לקבל איזושהי אינדיקציה לעוצמת ההשפעה של הבלתי תלוי על התלוי, אנחנו נוהגים, וזה גם מדד שמפורסם הרבה פעמים, לחשב מדד שנקרא אחוז השונות המוסברת. הוא בעצם לוקח את סכום הריבועים של בין הקבוצות חלקי הסך הכל.
מכיוון שיש לי סך הכל אחד, אז אני מתבונן או מעריך או משתמש בשיעור ההבדלים בין הקבוצות מתוך הסך הכל. נקרא אחוז השונות המוסברת. זה איזשהו מדד להעריך את עוצמת ההשפעה של הבלתי תלוי. מדד במדגם כמובן. מה? כן, כן, אנחנו נעשה עכשיו. בדיוק, נעשה את זה עכשיו, אוקיי? בדוגמה שלנו, ה-SSB כמה הוא? 266, זה מופיע בחלק הראשון. 266, נכון? 266.67, חלקי כמה? 600? 600, לחלקי הסך הכל, לא לבלבל. את סכום הריבועים בין הקבוצות, חלקי סכום הריבועים של הסך הכל. כמה זה יוצא? כן. זה חישוב למשל שאני מבקש אתכם לעשות. לעשות את זה. כן, לא צריכה לחשב את זה, מהנתונים הגלויים ממש לא, לא צריכה לחשב את זה, נכון. אפס נקודה ארבע ארבע ארבע, מה זה אומר? מה המשמעות של זה? למעשה, 44% נלך במונחי הדוגמה. 44% מההבדלים כן מההבדלים במספר הלקוחות במדגם ניתן לייחס להשפעת הוותק או במילים אחרות, כן? כתוצאה מהשוני בוותק, כן? השוני בוותק, סליחה, לא כתוצאה. השוני בוותק אחראי, במרכאות, למרות שאי אפשר להאשים אותו, כן? אבל אחראי על כ-44% מההבדלים במספר הלקוחות, אוקיי? זה נותן איזושהי אינדיקציה. רגע, שימי לב, במדגם, לכן כתבתי במדגם, כי יש פערים במדגם. במדגם. זה נכון, כשאני רוצה להכליל, להשליך על האוכלוסייה, אני טוען שבאוכלוסייה אין פערים, אבל בכל אופן יש פער מסוים במדגם, וזה מדד שמשקף. כמו לצורך העניין, נכון. נכון, היא רלוונטית למדגם, נכון. ובאופן עקרוני, ככל שמדד ההשפעה הזה במדגם יהיה יותר גדול, מן הסתם, כנראה שאני אולי אדחה את H0, אני אגיד שיש גם הבדלים באוכלוסייה. במקרה שלנו, היה 40% ולא החלטנו על H1. נכון, לגבי האוכלוסייה אני צריך להגיד שאין השפעה, צודקת. אבל זה מדד של המדגם, כי הוא משקף את הפערים שהיו במדגם. זה מה שיצא בסך הכל כנתון. על זה אני לא יכול להתעלם מזה. עכשיו, זה מדד שהרבה פעמים יגיד לי מה עוצמת ההשפעה. אנחנו, לא יודע אם נספיק היום, או נספיק היום, ושוב מה, אנחנו נשווה אותו לעומת מדגמים אחרים. כלומר, הוא לא עומד בפני עצמו. מדגם מחקר אחד, מחקר שני, מחקר שלישי, ואתה יכול לראות מה עוצמת ההשפעה ולהשוות ביניהם. בסדר? אוקיי. איך? אתה, כן. אתה. ETA בריבוע, נכון. בסדר? עכשיו? אני רשמתי לכם את זה קודם, אני רק רוצה לוודא שאצלכם המחברת, בזה הכל רשום פה מבחינת המושגים עצמם. מאוד פעם, אני לא אבקש מכם ישירות לחשב לא SSB ולא SSW, אבל אתם צריכים להכיר את הטבלה הזאת ואת המבנה, מה כל פריט למה מה הוא נותן. רגע, מה זה ה-1.33? מי זה בוער? תכף, אני עובר עכשיו לכל אחד. זה SSB, זה SSW, וזה SST. סכום הריבועים בין הקבוצות, סכום הריבועים בתוך הקבוצות, וסכום הריבועים בסך הכל.
אני עובר על כל אחד. אני עובר, אני רשמתי תוך כדי, אבל גם לא שמתי לב, נעבור, תראו שרשום לכם הכל. זה נקרא sum of square, df זה דרגות חופש, בתרגום לעברית. זה בעצם c פחות 1, זה n פחות c, וזה n פחות 1. עדיף שאני לא אזכיר עכשיו דרגות חופש. ו-df דרגות חופש, degrees of freedom. c פחות 1, n פחות c, ו-n פחות 1. mean square זה בעצם הראשי תיבות של ms זה b, וזה msw, נכון. אוקיי? מספר הקבוצות פחות 1. וזה מספר הנבדקים פחות מספר הקבוצות. אין, ואחר כך למטה זה n פחות 1. יש 9 נבדקים, אז יש 8 בסך הכל. רגע, שנייה, אני רוצה לגמור את זה. MSB ו-MSW, זה ה-F, שזה היחס של זה וזה. בסדר? אני לא צריך לרשום את זה, בסדר? או שצריך לרשום. F זה MSB חלקי MSW, וזה מן הסתם ערך P, כבר דיברנו עליו, אתם מן הסתם אין לכם. זה ערך P, סיג. בסדר? זה ערך P. כן. איתה. ברור. כן. יש קשר. ברור. נכון. בא פחות או יותר, אני צריך את הדוגמה הבאה בשביל להבהיר לכם משהו. אני רואה פה מה הזמנים שלנו. 10:30. תכף אנחנו ניכנס לדוגמה הבאה. אוקיי? עכשיו, עוד דבר אחד שאני רוצה לקשר מתוך התהליך שעשינו. עכשיו אני מסתכל רק על החלק הירוק, על השונות בתוך הקבוצות. אנחנו חישבנו שונות בתוך הקבוצות, אמרנו, מחשב פערים, נכון? נתפי הקבוצות, החלק הזה בירוק. למעשה, עכשיו אני מתחבר למשהו שאמרתי שאני אתייחס אליו קודם. יש פה תנאי שמדבר על, חזרתי שני עבודים אחרונית להנחות. אז כך, אחד מהתנאים מעבר לנושא של התפלגות נורמלית ודגימה מקרית נקרא שוויון שונויות. מה זה אומר? שאני דורש כתנאי שהשונות של המשתנה התלוי תהיה שווה בכל הקבוצות של הבלתי תלוי. עכשיו, זה תנאי שנקרא שוויון שונויות. עכשיו, מה? שהשונות של המשתנה התלוי, כלומר שהפיזור בעצם בתוך כל קבוצה יהיה זהה. שוויון שונויות, התנאי דורש, כמו שיש תנאי שדורש שתהיה התפלגות נורמלית למשתנה, יש תנאי שמדבר על כך שהשונות של המשתנה התלוי תהיה זהה בכל הקבוצות, בכל הקטגוריות. תנאי, אוקיי? דורש. עכשיו, כשאני חישבתי פה בירוק את השונות בתוך הקבוצות, לא דיברתי בכלל על התנאי, פשוט חישבתי את זה, נכון? לא התעסקתי בכלל, לא דיברתי על התנאי הזה. למעשה, אני יכול לעשות את התחשיב הזה רק תחת הנחה שבאופן תיאורטי, השונות בתוך הקבוצות באוכלוסייה היא זהה. במדגם זה לא תמיד יהיה ככה, אבל יהיה מבחן סטטיסטי שיבדוק לי אם השונות בתוך הקבוצות היא זהה או לא. זה יהיה דרך הפלט. אני ארד. בתוך הקבוצות. מה? ככה. אני אסביר. אני אסביר ככה. קודם כל, זה אומר את הדבר הזה. אם מדובר בתכונה מסוימת שהיא אמורה להיות זהה, שכל מה שמשפיע עליה, תיאורטית בעולם, הוא רק הוותק, רק המשתנה הבלתי תלוי, אז באופן עקרוני, לא צריך להיות הבדל משמעותי. אם התכונה הזאת היא מושפעת אך ורק מהוותק, אז מן הסתם, אז הפיזור פה צריך להיות באופן תיאורטי כמו כאן, כמו כאן. ולכן, זה תנאי מסוים שעל פיו בעצם נעשה החישוב שלקח, חיבר את כל הפיזורים פה. עכשיו,
אתם, מה שאני מבקש מכם לדעת, וזה אנחנו נראה דרך הדוגמה הבאה, זה רק האם התנאי הזה מתקיים או לא, ותכף אני אראה לכם איך בודקים את התנאי הזה. אתם לא בודקים אותו פיזית, שוב פעם, אתם תעשו את זה רק דרך, נראה את זה דרך שירות דרך הפלט, לא צריך... אתה רואה את זה פה? לא, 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 אמרתי, לא תוכלו לראות את זה פה. אתם תוכלו לראות לזה מסקנה ישירה דרך הפלט, זה בדוגמה הבאה. אוקיי? אבל זה כאילו סוג מסוים של תנאי שאומר, בסך הכל, אם זאת אותה תכונה, אז מן הסתם הפיזורים פה היו צריכים להיות דומים. אין סיבה שהשוני פה יהיה שונה, נניח. אחרת נגיד שיש פה השפעה נוספת. אם זה השונה, אז מה הייתי מסיתם? זה לא נכון, אם זה יהיה שונה, אני אגיד לך פגיד מה, לאן זה לוקח. אז עכשיו, נגעתי בנקודה אותי, בואו נעבור לדוגמה השנייה, ודרכה נראה דברים נוספים. דוגמה 2 בעצם עושה בדיקת השפעה של סוג תמריץ על רמת המחירות של סוכנים. אוקיי? דוגמה עם קצת יותר מספרים מאשר הקודמות, מאשר הקודמת, סליחה. ומה אנחנו רואים? ישנם 55 עובדים שלא היה להם שום תמריץ, מכרו ככה וככה. ישנם 61 עובדים במחלקה שעבדו עם תעודת עובד מצטיין. ישנם 53 שבמחלקה שלהם היה בונוס כספי. וישנם 81 שעבדו כאשר התמריץ היה סוף שבוע זוגי, אוקיי? אלו ארבעה סוגי התמריצים, ויש לי כמה מכרו ממוצע מחירות יומי נניח של כל אחד מהסוכנים. אלו שללא מכרו בממוצע כמה? 6,500 זה. אלו שעם עובד מצטיין 7,500, כן? בהנחה שזה באלפים, כן? לא כתבתי, אבל בבונוס כספי זה 9,700, וסוף שבוע זוגי 8,100, נכון? אוקיי, ויש כמובן סטיות תקן וכן הלאה, יש מינימום, יש מקסימום וכו'. עכשיו ככה, על פניו, האם אתם רואים השפעה במדגם של התמריץ על רמת המחירות? כן. כן, תורים, כי אם לא הייתה השפעה, היינו צריכים לראות שהממוצעים זהים, נכון? ממוצעים לא זהים, לכן יש השפעה. נכון? אני חוזר, על פניו בצורה הכי בסיסית. אם יש השפעה, כן, כי אני רואה שרמת המחירות אינה זהה. ממוצע רמת המחירות אינה זהה. אינו זה, הממוצע אינו זה. אבל, כמו שאמרתי, יכול להיות שהפער הזה, כמו קודם, היה פער של מקריות, נכון? גם קודם ראינו שהיה פער, אבל סיכמנו שהוא מקרי. אוקיי? אז... זה צריך לבדוק, נכון? בדיוק, אנחנו נבדוק. ואנחנו נעשה עם אותה סכמה שעשינו קודם. אז כך. השפעת התמריץ על המחירות. השערת האפס אומרת שמן הסתם רמת המחירות, מה? מה הייתה? זהה בכל תמריץ, נכון? רמת המחירות בכל תמריץ זהה. זה בעצם ה-M זה המין, כן? כן, M זה תוחלת, כן, מין. זה לא מין, זה מיו, לא משנה, אבל זה תוחלת, זה ממוצע. זה בסדר שזה. כן. ו-H1 אומרת אחרת. אוקיי? תמיד ה-H0 כן, כן. ה-H0 תמיד תגיד אין הבדל, אין שינוי, אין השפעה, אין קשר, אין פערים, אין כלום. ככה זה H0, יש לה מין סיגנון כזה. היא באה בדיכאון לכל דבר. כן. לא, לא. כי זה רב קבוצתי. כי זה רב קטגוריות, אתה לא עושה גדול קטן. אין פה גדול קטן. ו-H1 אומרת אחרת. מילים אחרות שיש השפעה על התמריץ, על המחירות. כן? של תמריץ. על המחירות, אוקיי? קריטריון כמו תמיד, אנחנו הולך באלפא של 0.05. עכשיו. לא פי 0, עוד לא כתבנו כלום. רגע, סבלנות. עכשיו, טיפה נפתח סוגריים למשהו שהתחלתי להסביר על הנושא של השוויון שונויות. ככה.
בכדי שהמבחן יהיה תקף, אמרתי לכם לפני מספר דקות שישנה הנחה שמדברת, תנאי שמדבר על נושא של השוויון שונויות. תנאי 4, שאלת אותי בכלל בשביל מה שהשונויות שוות, נכון? למה? אז זה גם מבחן סטטיסטי שבודק האם בכלל התנאי הזה, עומדים בתנאי הזה או לא עומדים בתנאי הזה. מופיע כאן, Test of Homogeneity of Variances, מבחן לבדיקת שוויון שונויות. הוא מעין עכשיו, אני עכשיו אמרתי, פותח סוגריים, אני פותח סוגריים, לבדיקת תנאי מספר 4. תנאי של שוויון שונויות. זה? בדיקת תנאי 4, שוויון שונויות. אוקיי? רגע, רגע. עכשיו, זה גם פה, הוא מבחן סטטיסטי לכל דבר, הוא בודק האם השוניות שוות או לא. יש לו גם H0 ו-H1 משלו. H0 שוניות שוות, H1 אחרת. H0 שוניות שוות, H1 אחרת. ויש לי פה סיג שזה ערך פי, ואלפא 0.05, אלא אם המורה אמר אחרת. מה עם הפי? הנה הפי, סיג. זה מבחן סטטיסטי לכל דבר. אז בטח, אתה בודק את השוויון שוניות באותה צורה. נכון. עם הערך פי. נכון. פי. גדול מאלפא, נכון? 0.06 גדול מ-0.05, כלומר, שימו לב עכשיו מה המסקנה, תנאי 4, זה תנאי, זה היה התנאי למבחן הסטטיסטי בכלל. תנאי 4 מתקיים. תנאי 4, ששאלנו מה זה שוויון שונות, תנאי 4 מתקיים. מכאן? תנאי 4 מתקיים. זאת אומרת שברמת מובהקות של 0.05, השונויות שוות, שוות. כן, לא השונויות, השונויות של הקבוצות זהות. שוות. ה-H0 מדברת על כך שהשונויות שוות. כן. רגע. עכשיו שימו לב. אני בדקתי פה את תנאי 4. אמרתי אני פתחתי סוגריים. כשאני פותח סוגריים זה אני פותח משהו נוסף. עוד לא בדקתי את התוחלות. את התוחלות אני אבדוק מכאן. אז זה רק בדיקת התנאי. עכשיו, אם התנאי לא מתקיים, כלומר, אני לא יכול להמשיך מכאן והלאה. זאת אומרת, ההסקה כאן היא מוטלת בספק. אי אפשר להמשיך אותה, אוקיי? כי זה תנאי. אני חוזר, אם תנאי 4 לא מתקיים, תנאי ששוויון שונויות לא מתקיים, אי אפשר להמשיך לבדוק על הבדלי התוחלות. אי אפשר. המבחן הסטטיסטי אינו תקף. אוקיי? עכשיו, אנחנו צריכים, בכלל, בכדי שנוכל לבצע, בדוגמה הקודמת בכלל לא הראיתי לכם את זה ולא חישבתי את זה. דרך אגב, זה גם לא עומד בתנאי שם, אבל לא ניכנס לזה, אל תספרו לאף אחד. זה לא עומד בתנאי, אבל זה רק בשביל להבין את העיקרון. אוקיי? אז ברמה העקרונית, אי אפשר להמשיך למבחן הסטטיסטי, לבדוק את זה. זה אומר שלא כדאי להמשיך. זה אומר שיש, לא, זה אומר שיש פה גורמים אחרים שמשפיעים על ההבדלים. שיכול להיות בכלל שלא צריך לעשות את זה דרך פערי ממוצעים. כן. רגע. פי גדול מאלפא, אני מקבל את H0, יש שוויון. כן, כן, כן. אותו כלל. עכשיו, מכיוון שפה תנאי 4 מתקיים, אנחנו יכולים להמשיך הלאה. בסדר? עכשיו, ומה המסקנה שלנו מעלה? אנחנו לא צריכים אפילו את כל השאר ישירות דרך... מאיפה? סיג. כמה הוא סיג, נכון? זה הרי פי. כמה הוא? נכון. אז מה המסקנה? H1, חד משמעית, נכון? P שווה 0, קטן מ-0.05, ולכן דוחים H0.
כן? כן? מחירות, נכון. ברמת מובהקות של 5%, לפי האלפא שבחרנו. קריטריון ומסקנה. כמו תמיד, פשוט רק לא כותב את זה. ברמת מובהקות של 5%, יש השפעה. נכון, של התמריץ על המחירות. לא רק ספציפית פה במדגם, אנחנו יכולים להגיד גם מה? שגם באוכלוסיות יש הבדל, נכון? כן, כי דחינו את H0, נכון. לא, תנאי 4 היה בסיס בכלל שנעבור לזה. אם תנאי 4 לא היה מתקיים, היינו הולכים הביתה כבר עכשיו, רבע שעה לפני סוף הזמן. תנאי 4 היה בסיס בכלל שנוכל להמשיך להשוות את ה-0. אם תנאי 4 לא היה מתקיים, היינו הולכים עכשיו, היינו יוצאים עכשיו להפסקה. כן. איך אני משליחה שזה כן משפיע על ה-0? מכיוון שהחלטתי שאני דוחה את H0, כלומר, רמת המחירות שונה בסוגי התמריץ השונים. היא לא אותו דבר. לתמריץ יש איזושהי השפעה. אוקיי? עכשיו. המדד של עוצמת ההשפעה במדגם לא מופיע לכם כאן, אבל אני מצפה שנדע לחשב אותו. אז תגידו לי מהו המדד עוצמת ההשפעה שדיברנו עליו קודם. לא מופיע. בואו נחשב אותו יחד. בואו נעשה. זה נקרא אתא בריבוע. אוקיי? אתא בריבוע, SSB חלקי SST. בואו, תגידו לי כמה זה יוצא. זה לא כך מסובך, אפשר לחשב את זה במחשבונים. לא רק לשלוח SMS'ים, אלא גם לחשב משהו בשיעור. חלקי הסך הכל, 1482.6. כמה זה יוצא? 1.1961. זה צריך לצאת כמעט רבע לדעתי, אבל אולי אני לא זוכר את זה. 0.17? 17, יפה. אוקיי, 0.176, אוקיי? 19 או 17? 19, סליחה, לא שמעתי אותו. 19. סליחה. אוקיי? שוב, אם זה מדובר, תראה, פה ב-0 נקודה, אז אני שם לפחות מקום שלישי, אוקיי? כי זה מספרים שלמים, מספיק שתי מקומות, אפילו מקום אחד גם לא. מה זה אומר? קודם כל נדבר, מה, מבחינת תיאורית, מה המספר הזה אמר? לא, לא, ממש לא. אל תדאגו. חד משאית לא. ממש לא. לא על זה אף אחד ייפול. לא, לא, זה יפול. מה זה אומר? כי בסך הכל, בסופו של דבר אנחנו רוצים את המשמעות. החישוב מבחינתי הוא איזשהו כלי בדרך לקבל המסקנה. המסקנה היא שיותר חשובה לי, גם אם את קיבלת... מה קיבלנו? שמה? שכמעט כ-20%, אפרופו, אתה רואה, הגלתי פה, כ-20% מההבדלים במחירות, ניתן לייחס להשפעה של מי? של התמריץ. נכון? כ-20% מההבדלים במחירות? מה? נכון, ולמה חשבת ככה? אוקיי. מה היה בדוגמה הקודמת? אתם חשבתם, אומנם הצפתי אתכם עם הרבה חומר, אבל אולי משהו אנחנו נדלה מתוך הזיכרון. כמה היה אחוז השונות המוסבר? פה היה 0.44, ולא דחינו את H0, נכון? היה 44% השפעה, ולא דחינו. ואילו פה, רגע, עם 20% דחינו. לא בסדר, נכון? כי ציפינו שיהיה מי שאמרה לי, בטח מעל 50, לא זוכר מי שאמרה לי, בטח מעל 50 דוחים, נכון? בגלל תנאי 4. לא תנאי 4. עכשיו, אוקיי, קודם כל ראינו, כולם ראו שיש פה סוג של סתירה, פרדוקס. מה? איך? אל תנסו לפשר את הסתירה. רגע, שנייה, קודם כל נבין שיש פה סוג של סתירה. כי על פניו,
חישבנו מדד השפעה, ראינו שבדוגמה הקודם את ההשפעה יותר גדולה, ולא דחינו את השרת האפס, ואילו פה, איך נקרא, רחמנה לצלן, פה ההשפעה הקטנה, ובכל זאת דחינו את ה-H0, איך מתיישב הדבר? תלוי בכמות נבדקים עליו. נכון, זו התשובה. התשובה היא כזאת, תראו, אתם לא מכירים באופן עקרוני, ככל שכמות הנבדקים גבוהה יותר, גדולה יותר, אז על כל הבדל קטן בממוצעים, תידחה השארת האפס. כלומר, למעשה, ההחלטה של H0 ו-H1 היא תלויה הרבה פעמים בגודל המדגם, והיא לא תמיד משקפת את עוצמת ההשפעה, לא תמיד. אם זה קשור כל זה לזה, אבל זה לא תמיד משקף, אוקיי? היא לא משקפת את עוצמת ההשפעה. ההחלטה של H0, H1, היא תלויה בגודל המדגם. רגע, ג'ייף 20%. אני רוצה להגיד עוד משהו, שנייה, אחת, חכי, רגע, שנייה. אנחנו פה דחינו את השרת האפס על 20% השפעה במדגם ועל 250 נבדקים, אוקיי? באופן עקרוני, אם יהיה לי מדגמים מאוד גדולים, אפילו של כמה מאות, גם על אחוז או 2% של השפעה, אני אדחה את השרת האפס. ולמה? כי ההיגיון הסטטיסטי של המבחנים אומר דבר כזה, כשיש לך מדגם מאוד גדול, אז הוא כמו אוכלוסייה. ואם התוצאות סוטות בקצת, כלומר יש הבדל בתוחלות, יש לך H1. אבל זה לא אומר שהמשתנה שלך משפיע בצורה משמעותית, אוקיי? רמת ההשפעה של המשתנה נבחנת באמצעות האטה בריבוע, אוקיי? ההחלטה H0, H1 היא החלטה טובה, היא בסיס מסוים בכלל לכל תהליכים של קבלת החלטות. אבל חוץ מזה, המדד הזה של האטה בריבוע נותן לי איזושהי אינדיקציה לגודל ההשפעה. כי כולם יודעים שככל שהמדגמים יותר גדולים, גם על פערים קטנים מאוד אנחנו נחליט H1. נכון. האטה אומר לך כמה. האטה אומר לך ככל ש... אם ההשפעה שלך... אם ההשפעה שלך, ככל שההשפעה שלך יותר גדולה, מה יקרה עם אטה בריבוע? יהיה גדול. מקסימום כמה הוא יכול להיות? לכל היותר אחד. ואם אין השפעה בכלל, כמה הוא יהיה? אפס. אז ככל שהמשתנה הבלתי תלוי שלך מסביר את רוב השוני בקבוצה, אז את במצב טוב? כלומר, יש לך אחוז שונות מוסברת גדול, כן. אני חושב שיש משהו, אני אגיד לך מה, בוא, אני. הראש שלי, כן. תמריץ, אמור להשפיע. על המחירות. אוקיי. לא, בסדר. אני מסכים. אני, וזה כמובן הרי מצולם וזה מוקלט, אז אני אגיד, יש משהו מתעתע. בכלל, בכל הקלחים, בחלקים של הסטטיסטיקה, וגם המושג הזה שקרה שונות מוסברת. מה זה 20%? 20% ממה? עכשיו, את באה ואומרת ככה, את חושבת שתמריץ משפיע או מעלה את המחירות יותר מ-20%. אבל זה לא מה שאמר פה השונות המוסברת. השונות המוסברת עשתה דבר כזה, היא לקחה קבוצת נתונים מאוד גדולה, 250 תוצאות, 250 ערכים, והיא אמרה, כמה מתוך הפערים ב-250 האלו יכולים להיות שייכים להשפעת התמריץ. זו הסתכלות קצת אחרת. היא אמרה, אם זה יש לנו מחירות ויש לנו הרבה מאוד תוצאות של מחירות, כמה מתוכם מהפערים הללו יהיו שייכים, ניתן להגיד שהם כתוצאה מהתמריץ. הם נובעים מהתמריץ. כי יש עוד דברים שמשפיעים על רמת המחירות. את מבינה מה אני אומר? זה לא סותר את מה שאת יודעת, נניח כאשת עבודה בשטח, שאת אומרת, ברגע שאני נותנת תמריץ מסוים, זה מקפיץ את המחירות בלמעלה מ-20%. יכול להיות שזה מה שאכן קורה, אוקיי? אבל התחשיב שאני הצגתי כאן, הוא בעצם לוקח מתוך סך נתונים מסוים, אומר,
כמה מתוכו אפשר לייחס להשפעת התמריץ, מסך הבדלים, אוקיי? ויש פה גם כמה סוגים של תמריצים. אז לא, בדיוק, זה לא שלקחתי כאלו רק עם אפס ועם תמריץ, כי אז זה היה יותר מדויק, אולי יותר מתקרב לתוצאות שאת רצית לראות. בסדר? כן. ה-N משפיע על המבחן הסטטיסטי, לא על האחוז שונות המוסברת. ה-N משפיע על זה, על הדחייה או חוסר דחייה. על זה משפיע N, על זה משפיע N, גודל המדגם. הוא משפ... ככל שהמדגם שלך קטן, אם המדגם שלך קטן, לא תדחה את H0, גם עם פערים מאוד גדולים. ואם המדגם שלך גדול, אתה תדחה את H0. הוא משפיע על, על הדחייה, על המבחן הסטטיסטי הוא משפיע, אוקיי? גודל המדגם משפיע על המבחן הסטטיסטי, אם זה לא היה ברור. הוא לא משפיע על העטא בריבוע, זה מדד מדגמי, זה וגם זה, זה מדד של המדגם. הגודל המדגם משפיע על המבחן הסטטיסטי, על הדחייה או אי דחייה של השארת האפס. כן? שרדתם שיעור לא קל. חזקו ואימצו. אני, כמו שאמרתי, אני מזכיר לכם, אני אשמח מאוד אם יהיה לכם עוד מתנדבים לסקר. ואני, טוב, אני רוצה, מה אנחנו בסוף, נכון? לא, אני אשחרר אתכם, אני לא למד אותך, אומר, אני רק רוצה להגיד עוד דבר כפרומו לשיעור הבא. למעשה, כשאני רוצה לדעת אם יש השפעה לתמריץ, בסופו של יום חשוב לי למצוא מה, איזה תמריצים מעלים את המחירות ואיזה תמריצים לא נותנים לי כלום במחירות, נכון? יפה. וההמשך אחר כך זה לבדוק מי שונה ממי. איזה סוג של תמריץ השפיע יותר, איזה סוג של תמריץ השפיע פחות. ומכיוון שאני לא רוצה לעשות את זה על רגל אחת, ובסוף הזה, אז אני אעשה, זה העמוד הבא, בשיעור הבא, את זה אנחנו נעשה. אז לקראת השיעור לפחות, אם את שתי דקות תזכרו בכל מה שהשיעור, כדי שלא נהיה ממש עבודים לחלוטין, תגידו למה אתה מדבר איתי. אז אשמח, תתכנסו.